שלום לכם. שמי אוסי נויק ואני מורה לספרות מירושלים, והיום אנחנו נלמד ביחד את הסיפור כינורו של רוטשילד, שהוא הסיפור המתורגם, סיפור החובה בתוך יחידת הבגרות בספרות. אז מה נלמד? החלק הראשון שלפנינו נלמד שלושה חלקים, שלושה מרכיבים. נכיר את הסופר אנטון צ'כוב, נכיר מהו הסיפור הקצר ומה המאפיינים שלו. כן, כמו שאתם יודעים, הסיפור הקצר נכנס לתוך הז'אנר של סיפורת, של פרוזה, והוא בעצם היצירה הקצרה בתוך הז'אנר הזה. נכיר את המאפיינים שמיוחדים לו. אחרי זה נגיע לפתיחה של הסיפור, לאקספוזיציה. אז אנטון צ'כוב הוא סופר ומחזאי רוסי שחי מאמצע המאה ה-19 עד תחילת המאה ה-20. הרבה מכירים אותו בתור סופר, אבל הוא היה גם מחזאי לא פחות חשוב, שכתב כמה וכמה מחזות. ובואו נראה שני ציטוטים שלו, על דברים שהוא אמר על הכתיבה שלו. כשאתה מתאר מסכנים ואומללים ורוצה לעורר רחמים בלב הקורא, התאמץ להישאר קר במידת האפשר. זאת אומרת, דווקא אם אתה רוצה לתאר משהו עצוב, קשה, עלוב, מסכן, תישאר דווקא קר ולא רק שני. ובאחד במכתביו הוא כתב, השכלתי לספר בקצרה על פרשות ארוכות. אני חושבת שזאת אמירה מאוד חשובה בקשר לצ'כוב, מכיוון ש 150 שנה אחרי שהוא כתב את הסיפורים האלה, עדיין אנחנו קוראים בהם ומתחברים אליהם. יש לו יכולת בלתי רגילה לצ'כוב באמת להצליח להכניס איזה עומק אנושי, נפשי, רגשי, לתוך הדמויות שלו, לתוך העלילות שלו, ביריעה קצרה של טקסט, בתוך סיפורים קצרים. הוא ממש ממש אומן הסיפור הקצר. לאה גולדברג אמרה, סיכמה את כתיבתו כך, בסיפור של צ'כוב פורץ הטרגי מתוך המגוחך. יש פה מין שילוב מיוחד, מוזר, אולי מפתיע, שדווקא מתוך המגוחך, שהוא לפעמים אפילו מעלה בנו איזשהו חיוך, פורץ הטרגי. ואנחנו נטיב לראות זאת כשניכנס לתוך הסיפור עצמו, לתוך הטקסט. אני רוצה לסיים את הקטע הזה של צ'כוב במשפט נוסף שלא מופיע במצגת. פילוסוף בשם לב שסטוב אמר שאם מבקשים ממנו לסכם במילה אחת את הסיפורים של צ'כוב, הוא היה מסכם את זה במילה ייאוש. ואחד הדברים שהייתי שמחה שתחזיקו בראש, זה האם שסטוב צדק, האם באמת מה שאנחנו פוגשים בסיפור של צ'כוב זה רק ייאוש. אז עכשיו אנחנו נעבור לראות את הסרטון הקצר שמתאר, שדוקטור אסתר אורוביץ מתארת בצורה מאוד מאוד לא מופיע. בצורה מאוד מעניינת את מה זה הסיפור הקצר. זה פה צריך להיות. היא לא התמיע את זה. טוב, נעצור. לדלג? אוקיי, בסדר. טוב, אז כמו שאסתר אורוביץ אומרת לנו בסרטון, ניקח את אחד המשפטים הראשונים שהיא אומרת בסרטון, שהוא אולי המשפט שכדאי לכם להכניס, לזכור אותו בראש, כי יש לו גם משמעות, שהסיפור הקצר הוא סיפור שניתן לקוראו בישיבה אחת. כן? אפילו בימינו, בעידן של הפלאפון, של האינטרנט, של קריאה מועטה, את הסיפור הקצר אפשר לשבת ולקרוא בפעם אחת. עכשיו, מהסיבה הפשוטה, שהוא פשוט סיפור קצר. סיפור קצר מחזיק בין עמוד אחד ל-30 עמודים, ובשל כך, הסיפור הקצר התבטא בצמצום במרכיבים הבאים. זאת אומרת, יהיה בו את כל המרכיבים שיש בפרוזה בסיפורת, אבל בצורה מצומצמת. אז כמו שכבר אמרנו, אורך הסיפור יהיה מצומצם, מספר הדמויות, זאת אומרת, לא יהיו הרבה דמויות, וגם הדמויות שיופיעו בסיפור יהיו מתוארות בצורה
מאוד מאוד ממוקדת לאותו אירוע, לאותו עניין, לאותה עלילה. כמובן שגם בתיאורים ובפרטי הרקע יהיה צמצום, במקום ההתרחשות גם כן יהיה צמצום, בדרך כלל הסיפור יתרחש במקום אחד, אולי בשני מקומות, אבל לא במרחב גדול מעבר, וגם בזמן ההתרחשות. כן? הסיפור שלנו למשל נמשך על פני 4 ימים. העלילה צריכה להיות חד-כיוונית, קווית, ללא פנייה לעלילות משנה. זאת אומרת, הסיפור הקצר, וזה האומנות של הסיפור הקצר, הוא לוקח איזשהו מרכיב, איזשהו אירוע, איזשהו התרחשות, איזשהו קונפליקט, איזושהי בעיה אנושית אוניברסלית, מתמקד בה, וסביבה נבנית העלילה כולה. בשל כך, לסיפור הקצר, יש 5 מרכיבים שמופיעים בו בסדר שאתם רואים לפניכם, כאשר חלק אחד מוביל לחלק הבא. החלק הראשון נקרא אקספוזיציה, שמופיע בדרך כלל בפתיחה. אחריו יגיע הסיבוך, הסיבוך של העלילה. אחריו המפנה, כן, או קוראים לזה גם נקודת המפנה, המקום שבו העלילה מקבלת כיוון אחר, חדש. המפנה מוביל אל השיא, אל נקודת השיא, ובסיום יש לנו התרה של הסיבוך וסיום של הסיפור. כשאתם חושבים על הכותרת של הסיפור, כינורו של רוטשילד, איזה ציפיות מעורר בכם שם הסיפור? בואו נחשוב על 3 המילים שמרכיבות את הכותרת, ונחשוב ונעלה ככה בראש שלנו איזה ציפייה, איזה אסוציאציה מתעוררת לנו כשאנחנו קוראים את הכותרת. אז בואו נראה. כמובן, הדבר הראשון אולי, זה יוצר אסוציאציה לברון רוטשילד, נכון? השם רוטשילד מוכר לנו מההקשר של אותו ברון ידוע, אותו נדבן, שעזר לאנשי העלייה הראשונה פה בארץ, ומעניין אם יש קשר. הדבר השני, הכותרת מכוונת את הקורא לכך שהגיבור הוא רוטשילד, נכון? אם קוראים לסיפור כינורו של רוטשילד, אנחנו מצפים שרוטשילד יהיה הגיבור של הסיפור. הדבר הנוסף, כן, בגלל המילה הראשונה של הכותרת, אנחנו מצפים שלרוטשילד יש כינור, ושהוא מנגן בו. זאת אומרת, הכינור הוא של רוטשילד. בואו ניכנס למבנה הסיפור, כן, כל החלקים שראינו קודם, דרך, בחלק הזה, דרך האקספוזיציה, שזה החלק הראשון, ונתחיל לעשות היכרות עם העלילה ועם הדמויות ועם כל מה שקורה, ונחשוב אם יש קשר בין הכותרת לבין תחילת הסיפור. אז אני קוראת, כן, תחילת הסיפור, האקספוזיציה. העיירה הקטנה הייתה גרועה מכפר, וכמעט שלא גרו בה אלא זקנים בלבד, שהיו נפטרים לעתים רחוקות מאוד, עד כדי להרגיז. העסק, עסק ביש היה. אילו היה יעקב איבנוב עושה ארונות מתים בעיר הפלך, ודאי שזכה להיות בעל בעמיו, והבריות היו קוראים לו יעקב מטוויץ', ואילו כאן עיירה. קראו לו בתכלית הפשטות יעקב, וכינויו שברחוב היה משום מה ברונזה. וחייו חיי עוני, כעיקר פשוט הוא חי, בבקתה ישנה וקטנה, שאין בה אלא חדר אחד בלבד, ובחדר זה היו שרועים הוא, מרפא, תנור, מיטת 2, ארונות מתים, כלי מלאכתו וכל משקו. נוסף על מלאכתו, היה מסתכר קצת בנגינתו על כינור. ומאחר שהטיב יעקב ביותר לנגן על כינור, היה שחקס, מנהל התזמורת, מזמינו לתזמורתו, ומשלם לו 50 קופיקות ליום. ליד אוזנו השמאלית, בכה החליל, שבו ניגן יהודי צנום ואדמוני, על פניו רשת שלמה של ורידים אדומים וכחולים, ושם משפחתו, כשם של אותו הגביר המפורסם, רוטשילד. אז אני, לפני שאנחנו נמשיך, אני רק
אגיד שכמובן יש פה אוסף של ציטוטים מאוד מאוד קטוע, וגם את חלק האקספוזיציה הבאתי בצורה מאוד מאוד חלקית. הטקסט השלם יופיע לכם עם הערכה, ואני מקווה שאתם איתי בשיעור הזה אחרי שכבר קראתם את הסיפור. אז בואו נחשוב, בואו נראה, בואו נסתכל על הקשר בין מה שציפינו לפגוש בסיפור הזה לבין מה שפגשנו בפועל. בואו נסתכל, בואו נקרא שוב את המקומות המודגשים. כן? השם שמופיע לנו בהתחלה הוא יעקב איוונוב. אחר כך מספרים לנו שהוא היה מסתכר קצת בנגינתו על כינור, ושלידו היה חליל שבו ניגן יהודי צנום, שם משפחתו כשם של אותו הגביר המפורסם רוטשילד. זאת אומרת שבכותרת הסיפור יש לנו כבר, זאת אומרת אנחנו כבר רואים מיד שיש הטעיות. כלומר, מה שציפינו לפגוש זה לא מה שפגשנו, כי רוטשילד הוא לא גיבור הסיפור. הכינור הוא לא של רוטשילד, כן? לרוטשילד יש חליל. רוטשילד לא כנר. רוטשילד גם לא גביר ולא עשיר. זאת אומרת, אפס קיבל את אותו שם, אבל היחוס והעושר ממנו והלאה. בואו עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים מי גיבור הסיפור, יעקב איוונוב, בואו נעשה לו תעודת זהות. כן? בואו נראה מה הפרטים הראשונים, זה בעצם התפקידה של האקספוזיציה, לעשות לנו היכרות עם הדמות העיקרית, להציג לנו את המאפיינים הבולטים הראשוניים שלה, ולתת לנו איזשהו כיוון לעלילה. אז כמו שאמרנו, השם שלו הוא יעקב איוונוב, הכינוי שלו, שעוד נדבר עליו, הוא ברונזה, מקום המגורים שלו זה איזושהי עיירה קטנה ונידחת, כן? לא בעיר הפלך, לא בעיר הגדולה. ומה העיסוק שלו? העיסוק שלו מתחלק לשניים. האיש הזה, לפרנסתו, בונה ארונות קבורה. זה מה שהוא עושה. אבל חוץ מזה, הוא עושה עוד משהו. יש לו כינור, והוא מטיב לנגן בו. כן? העיסוק השני שלו זה נגן בכינור בתזמורת. כן? ששחקס, בעל התזמורת, מזמין אותו מדי פעם. אלה הם שני הדברים שהוא עושה. המצב הכלכלי שלו, כן? כמו שכתוב לנו, הוא דל, הוא איש עני. כן, המצב הכלכלי שלו ירוד, ומה היחס לאשתו? האם הזכירו את אשתו בקטע האקספוזיציה שקראנו? כן, אז עכשיו אני מזמינה אתכם שנסתכל קצת באותו קטע, בין השורות, ונעשה איזשהו ממש כמו איזה כתב חידה כזה, כן? כמו אותם ציורים שיש לפעמים במוספי השבת של העיתונים, שיש בסוף איזה דמות שמסתתרת בתוך ציור וצריך לזהות אותה. אז בוא נראה אם אשתו מסתתרת בתוך הקטע שקראנו, איזה עוד דברים אומרים לנו בין השורות על דמותו, ומה אנחנו מזה למדים עליו. אז בואו נסתכל שוב על הקטע, ואני אסמן את הפרטים הנוספים שכדאי לשים לב אליהם. הדבר הראשון אומרים לנו, וכמעט שלא גרו בה אלא זקנים בלבד, שהיו נפטרים לעתים רחוקות מאוד, עד כדי להרגיז העסק עסק בישעיה. תזכרו, יעקב, העיסוק שלו, הפרנסה שלו, זה לבנות ארונות קבורה. זאת אומרת, למרות שהעיירה הזאת חיים בה זקנים, הם היו נפטרים לעתים רחוקות. למה זה גורם ליעקב? ומה זה אומר עליו שככה הוא מגיב? אפשר מזה להוציא מאפיין. והדבר השני שמסומן לנו, הוא בחדר זה היו שרועים הוא, מרפא, תנור, מיטת שניים, ארונות מתים, כלי מלאכתו וכל משקו. אז מי נמצא איתו בחדר? כן? אולי פתרנו את החידה. ולבסוף אומרים לנו, ומאחר שהטיב יעקב ביותר לנגן על הכינור. אז בואו נאסוף את המאפיינים הבולטים, מעבר לנתונים החיצוניים של הדמות שלו, שבעצם נותנים לנו איזושהי תעודת זהות פנימית לדמותו של יעקב. הדבר הראשון, אומרים לנו שהוא מצטער שלא מתים יותר בשל פרנסתו. הדבר השני, שזה מה שראינו, שאשתו מרפא מופיעה
ברשימת החפצים שיש לו בחדר, כן? כתוב שם הוא, מרפא, ואז רשימה של כל החפצים. זאת אומרת, אם אנחנו נחזור לתעודת הזהות מהשקופית, שתי שקופיות אחורה, בעצם יעקב מתייחס למרפא כאל חפץ. הוא מכניס אותה לרשימת החפצים. אז איזה יחס יש לו לאשתו? כאילו שהיא אחד מהחפצים בחדר. והדבר השני, הוא מתייחס בזלזול אל רוטשילד. כן, למרות שרוטשילד מנגן בחליל איתו בתזמורת, מאוד קשה לו איתו, ולצד זה אני רוצה להוסיף דבר נוסף שכדאי לשים לב אליו, שיעקב מצד אחד בונה, יש לו איזה פרופיל אישיותי של בונה ארונות קבורה, שמצטער מזה שלא מתים אנשים יותר, מתייחס לאשתו כאל חפץ, אבל מצד שני הוא מנגן בכינור. אם יצא לכם פעם לשמוע נגינה של כינור, תדמיינו את הצליל שלו, תדמיינו אנשים שמנגנים בכינור, איזה הבעה יש להם, מה הם צריכים לעשות כדי להפיק צלילים מהכינור. והייתי אומרת שהכינור זה אחד הכלי הנגינה הכי אנושיים שיש, הצליל שלהם הוא דומה הכי לקולות אנושיים. זאת אומרת, יש פה איזה משהו מנוגד בדמותו של יעקב, שאנחנו נרצה לשים לב אליו בהמשך. זאת אומרת, איך זה מצד אחד הוא מצטייר לנו כאיש קשה, חסר רגש, אטום, כן, אפילו לאשתו, ומצד שני יש איזה סדק אנושי רגשי שדרכו הוא מביא משהו אחר לתוך המרחב שבו הוא חי, שזה אותו כינור. אז בעצם את החלק הזה אנחנו נסיים בשאלה למחשבה עבורכם, והשאלה היא כזאת, האם נראה לכם שלאדם מבוגר, קשה ומקובע, יש סיכוי להשתנות? אנחנו ניפגש בחלק הבא.
אז שלום לכם, חזרנו, ולפני שנמשיך במהלך של העלילה, אני רוצה שנראה סרט שבו אסתר, דוקטור אסתר הורוביץ מסבירה מהו הסיפור הקצר, וזה יהיה ככה השלמה למה שלא הצלחנו לראות בתחילת השיעור הקודם, בגלל תקלה טכנית קטנה. אז נראה ומיד נמשיך בתוך הרצף של העלילה. תארו לכם שאתם רוצים להכיר בן אדם, ולצורך כך אתם מוזמנים להיכנס לתוך הבית שלו דרך הדלת הראשית, לסייר בחדרים של הבית, לשהות במחיצתו תקופה ארוכה. אין ספק שבסוף התקופה הזאת תכירו אותו היטב. לעומת זאת, תחשבו שבמקום להיכנס דרך הדלת הראשית, אתם מוזמנים להציץ על הבן אדם הזה רק לכמה דקות דרך החלון. אתם מסיטים את הווילון, ואתם רואים אותו לכמה רגעים קצרים, ואז שוב נסגר הווילון, ואתם נשארים עם הרשמים שלכם. הסיפור הקצר הוא החלון הנפתח לרגע. הוא מאפשר היכרות מהירה עם מהות חייו של אדם. בעבר הסיפור הקצר לא כל כך נחשב. אין בו איתורי המילים והשפה הנשגבת של השירה. אין בו כובד הראש והרצינות של הרומן. אבל עם הזמן, הסיפור הקצר טיפס וקנה לו מעמד בעולם הספרות. אין כמעט סופר או משורר או מחזאי שלא ניסה את ידו בכתיבת סיפורים קצרים. מה סוד הקסם של הסיפור הקצר? ככל הנראה, דווקא בגלל התמציתיות שלו. ממש במילים בודדות, בלי תיאורים ארוכים, הוא שואב את הקורא תוך מערבולת מהירה של תנועה וצבע. הצורך בקיצור מחייב את הסופר להתמקד בעלילה אחת, בדרך כלל בדמות אחת או שתיים, מקטעי זמן קצובים וקצרים, רסיס זמן מתוך חייו של אדם. אבל מתוך רסיס החיים, הקורא יכול לחוש את כל החיים של הדמות, גם מעבר לרגע המתואר, ולפעמים אפילו להתבונן על משמעות רחבה יותר של החיים בכלל. הכוח של הסיפור הקצר הוא בתכנון המדויק והכפתני של כל החלקים שלו. הפתיחה אמורה לסחוף אותנו ישר לתוך העלילה, וגם לרמוז קצת לקונפליקט שילך ויתפתח במהלך הסיפור. והפרטים בהמשך הסיפור צריכים להיות מלוטשים, מאוזנים, מתוכננים בקפידה, אבל מספיק טעונים כדי להביא אותנו לרגעי השיא והמפנה שבסיפור. הסיום צריך לנבוע באופן טבעי מתוך היצירה. הוא יכול להפתיע אותנו, אבל גם ההפתעה שהוא יפתיע אותנו היא לא מפתיעה לגמרי, מפני שבדרך כלל הסופר ישתול רמזים שיכינו אותנו לקראת ההפתעה הזאת. בעבר, הסיפורים הקצרים בדרך כלל תיארו אירועים חריגים, דמויות גדולות מהחיים, עסקו בהוויה המאורפלת, הסודית של החיים. בעידן החדש, הסיפורים הקצרים הם דווקא מספרים על האנשים הקטנים, על אירועים קטנים, אנשים שחיים בשולי החברה, לפעמים שקופים. ההפתעה והסוד מתגלים דווקא דרך האירוע הפשוט, הקטן. כמו למשל, סיפור על בוני ארונות קבורה. שבסוף החיים שלו הוא מגלה שאשתו היא לא רק רהיט בבית, אלא בעצם יש לה גם חיים ורגשות. בספר אומנות הסיפור, המשוררת והסופרת ליה גולדברג תיארה את כותבי הסיפורים הקצרים בצורה הזאת. דומה ויש סוג של סופרים, כותבי סיפורים קצרים, היושבים במערב בירכתי החברה האנושית ולוכדים את השעות הללו שהן הן התמצית, ואשר מתוכה עולה בעזרת אמצעים פשוטים ובדוקים, הפרח על גבעולו, על עליו וחותרתו. הסיפור הקצר דורש מאיתנו הקוראים להישאר ערנים ואקטיביים בשעת הקריאה. אנחנו צריכים לקרוא את הסיפור בדריכות מיוחדת, מתוך קשב ותשומת לב לפרטים, להשלים את פערי המידע שישאיר לנו הכותב. רק כך נדע שלא החמצנו את חלון ההזדמנויות שהסופר יקרא בדרכנו. אוקיי, אז אנחנו עכשיו בעצם נכנסים לתוך העלילה. מה נלמד בחלק הזה? תשימו לב להגדרה שמופיעה פה. העלילה, תהליך נפשי בארבעה ימים. אם אתם זוכרים את השאלה שהייתה סיימנו את החלק הקודם, אז אני חושבת שאנחנו מקבלים פה איזשהו רמז
על מה הולך לקרוא ליעקב בארבעת הימים הבאים. היום הראשון מבין ארבעה הימים, בעלילה של הסיפור הוא בעצם הסיבוך. זה השלב שבו העלילה מסתבכת. העניינים מתחילים להתרקם ומסתבכים. ואני קוראת. בשישה במאי אשתקד, תקפה את מרפה, מחלה חטופה. בערב נפלה למשכב. יעקב קרא מרפה לפתע. אני גוססת. הציץ באשתו, פניה היו ורודים מחמת החום ומלאי חדווה להפליא. ניכרים הדברים שגוססתי ושמחה שסוף סוף מסתלקת לעולם ועד מן הבקתה הזאת, מארונות המתים מיעקב. שני דברים מאוד חזקים, כן? יש פה אירוע מטלטל שיש בו שני חלקים, שני מרכיבים מאוד חזקים בתוך הקטע שקראתי. הדבר הראשון זה שמרפה, אשתו, כן, אתם זוכרים אותה מהאקספוזיציה שהוא מתייחס אליה כחפץ, מרפה חולה. ולא סתם שהיא חולה, היא עומדת למות. והיא מרגישה את זה, והיא יודעת את זה. וכשהיא קוראת ליעקב, היא כבר אומרת לו את המילים, אני גוססת. אבל הדבר השני החשוב שיש לנו כאן, שהוא, אפשר להגיד, מזעזע, זה שמרפה שמחה למות. כן? וכשבעצם אומרים לנו בסוף ששמחה היא שסוף סוף היא מסתלקת מן העולם, זאת אומרת, היא שמחה סוף סוף למות ולעזוב את החיים שיש לה עם יעקב. אז אם אנחנו נסתכל על מה קורה ביום הראשון, בשלב של הסיבוך, זה שהמחלה של אשתו של יעקב, מרפה, חולה במחלה קשה שהיא כנראה לא תצליח לצאת ממנה. העובדה הזאת, יחד עם העובדה שהיא שמחה למות, הנתון הזה הוא מניע את התהליך הנפשי של יעקב, בגלל התגובות שלו אנחנו נבין מה בעצם קורה לו בעקבות זה. היום השני למחרת הוא עדיין שייך לסיבוך, לחלק הזה בעלילה, ובואו נקרא, בואו נראה מה קורה ליעקב אחרי שמרפה מבשרת לו את מה שהיא מבשרת. כבר אין עץ הבוקר, בהתבוננו בזקנה, זכר יעקב, משום מה, כי במשך כל חייו לא ליטף אותה, לא ריחם עליה, אפילו פעם אחת, ולא היה אלא גוער בה, מחרף אותה על ההפסדים, ופחד נפל עליו. אנחנו רואים כאן רגע של הערה. משהו בסדק הזה שהזכרנו בחלק הקודם מתחיל להתרחב. הוא קולט את שמחתה של מרפה, הוא רואה את פניה מלאי החדווה, ובבוקר זה מחלחל לתוכו, והוא מבין בעצם למה היא כל כך שמחה למות, איזה מין חיים היו לה לידו, ולמה היא מעדיפה את המוות על פני החיים האלה. הוא קולט שכל חייו הוא לא עשה שום דבר טוב למענה, כן? ואם הוא עשה, זה היה רק דברים לא נעימים ולא טובים. ומה שזה גורם לו בעצם, השינוי הראשון שאנחנו רואים בהתנהגות שלו, זה שמיד בבוקר ברונזה מגיע עם מרפה לבית החולים. ושם הוא נתקל בחובש השיקור שקוראים לו מקסים. וכאן קורה דבר מעניין שממחיש לנו את השינוי. אני רוצה לקרוא לכם שתי שורות מתוך הסיפור. כן? הוא מגיע, הוא נכנס לתוך בית החולים, הרופא לא נמצא, מחליף אותו, אותו מקסים שהוא רק חובש, אין לו הכשרה של רופא, והוא מכירים אותו בתור החובש השיקור, כן? הוא לרוב שיקור, אבל הוא שעדיין עושה את העבודה שלו כמו שצריך. ויעקב, שמאוד מאוד דואג למרפה בשלב הזה, רוצה מאוד שהחובש יטפל בה, יציע משהו, יעזור לה, יציל אותה. ואז החובש אומר לו ככה, שפעת ואולי קדחת, עכשיו מעליך הטיפוס על פני העיר. מה קרה? הייתה לה הזקנה תודה לאל. בת כמה היא?
הוא שואל את יעקב. 70 חסר אחת, עונה לו ברונזה, יעקב. ואז החובש עונה לו ככה. נו, מה לך עוד? היוך הייתה להסקנה כל צורכה, ואתה הגיע שעתה. אז מה אנחנו רואים שקורה כאן? בעצם, יעקב זז מהעמדה הנוקשה, האטומה, חסרת הרגישות, שלא רואה אף אחד מסביבו, נחלץ למצוקתה, למחלתה של מרפא, ובעצם נוצר כאן היפוך, כי מול החובש הוא הופך להיות האכפתי, הרגיש, המתאמץ לעזור, והחובש, שבעצם הוא אמון על מלאכת הצלת האנשים וריפוי של אנשים, הוא אומר, מה קרה לך? היא כבר מבוגרת, כן? 70 פחות אחת, 69, חייתה מספיק, היא יכולה למות. תארו לכם שבזמנים שאנחנו נמצאים בהם, חלילה וחס, מישהו היה מעיז, כן, מבין צוותי הרפואה, להגיד כזה משפט, הרי אנחנו, כל המאמץ הלאומי שלנו להגן על שכבת האוכלוסייה המבוגרת, ופה היא לא מאוד מבוגרת, היא סך הכל ב-69, ומבחינת החובש אין מה לעשות ואין גם מה להתאמץ. אז אנחנו רואים דרך המפגש עם החובש את השינוי שמתחולל בברונזה. ולמרות זאת, אחרי שבעצם החובש אמר לו אין מה לעשות ושילח אותו הביתה, כן? הם מגיעים הביתה, מרפא הולכת ונחלשת, היא ממש, שניהם מבינים שזה כנראה היום האחרון שלה בחיים, ולמרות שמתחולל בו שינוי, הוא לא הופך להיות בן אדם אחר, כן? אם אתם זוכרים, אז הנושא של החישובים הכלכליים מאוד מאוד מעסיק אותו, ואז הוא עושה חשבון פשוט, שבגלל סדר הזמנים שמחכה לו בימים הקרובים, ומן הסתם התאמות ביומיים הבאים, באחד מהימים הבאים, הוא מחליט מיד, זה החלק האחרון ביום השני, הוא מחליט להכין את ארון המתים למרפא טרם מותה, וחישובים כלכליים הוא עושה לגבי הוצאות הקבורה. זאת אומרת, למרות שמשהו אנושי מתעורר בו, הוא עדיין שבוי בתוך התבנית הזאת של חישוב, רווח והפסד, והוא בעודה בחיים, הוא בונה לה את ארון הקבורה שלה. כן, הוא לוקח מידות ממנה, כשהיא עוד נושמת, כשהיא עוד חיה, והוא בונה לה ארון קבורה. כך בעצם נגמר היום השני. לפני שהיא עוצמת את עיניה, זאת אומרת, זה ממש בסוף, היא קוראת לו, והיא אומרת לו ככה, מרפא לפני מותה. כל אותה שעה שכבה הזקנה דמומה ועיניה עצומות, ובערב, כשהחשיך היום, קראה לפתע לזקן. אתה זוכר יעקב? שאלה והביטה בו בחדווה. לפני 50 שנה נתן לנו בורא העולם תינוקת בעירת טלטלים. היינו שנינו יושבים תמיד על שפת הנהר ושרים שירים מתחת לעץ הערבה. ובבת שחוק מרה הוסיפה. מתה הילדה. יעקב אימץ את זיכרונו, אך בשום אופן לא יכול היה לזכור לא את התינוק ולא את הערבה. הזיות הוזעת, אמר. מרפא בעצם מנסה להזכיר לו אירוע קשה וכואב מעברם, ויעקב, שכל כך מנותק וכל כך מדחיק, בטוח שהיא מדמיינת, וזה חלק מההזיות של המחלה שלה, מדמדומי חייה, כן? השלב שכבר היא ממש עומדת למות. אז כך נגמר היום השני, וביום השלישי מתחולל המפנה. כן, המפנה, כמו שאמרנו, זה השלב שבו העלילה מקבלת כיוון אחר, חדש. מרפא מתה בבוקר היום השלישי, ויעקב, שאת ארון הקבורה בנה ליום קודם, מתוך חישוב כלכלי, בתכנון הלוויה ובביצוע של הלוויה, אנחנו יכולים לראות שם בתוך הסיפור גם את החישובים הכלכליים, כן? יש לו איזה סוג של סביעות רצון שהוא הצליח לעשות ללוויה מכובדת בהוצאות מינימליות, כן? הוא מציין את זה לעצמו, והוא עדיין נמצא שם במקום הטכני, במקום החומרי, במקום הכלכלי, והוא לא נותן שם, אין שם שום הזכור לביטוי רגשי בפרידה הסופית שלו ממרפא אשתו. אבל, אז מה שקורה אחר כך, זה שאחרי הלוויה, הוא פוגש ברחוב
את רוטשילד, אתם זוכרים את רוטשילד? הנגן החליל היהודי שברונזה, שיעקב לא סובל, ואז הוא משליך עליו את העצב והכאב שלו. כן? בעצם רוטשילד ניגש אליו ואומר לו, מבקש ממנו שיבוא לנגן בתזמורת, רוטשילד לא יודע שהוא חזר מלוויה, הוא לא יודע שאשתו מתה, אבל בעצם המטען הרגשי של הכאב, של הפגיעות, שהוא לא יודע עדיין לבטא אותו בצורה ישירה ומחוברת לאירוע, הוא בעצם מקרין את זה, מפגין את זה, משליך את זה על רוטשילד. הוא ממש מתנפל עליו, הוא לא רק כועס עליו ומקלל אותו, הוא כמעט מרביץ לו. כן? הפגיעות אצלו הופכת להיות תוקפנות. אבל מיד אחרי זה, וזה בעצם שלב של המפנה, הוא מגיע לנהר, צפים ועולים בו הזיכרונות מן העבר, ושם הוא נזכר בביתו שנפטרה. כן? מרפא יום קודם, בנשימותיה האחרונות, הזכירה לו את זה, והוא חשב שעוזה הזיות, כשהוא יושב על הנהר הוא נזכר בזה, ולא רק שהוא נזכר באותה תינוקת שהייתה להם, אלא גם הוא מגיע מזה לתובנות ביחס לחיים. למחרת, ברונזה קם חולה בעצמו. וגם אצלו המחלה, ניכרת שהמחלה היא קשה, היא לא פשוטה, כן? שוב, יכול להיות שהייתה שם איזושהי מגפה, כמו שהחובש אומר, שפעת, טיפוס, קדחת, כן? אנחנו לא צריכים להשתמש במילים נוספות כדי להסביר בימינו מה זה מגפה. והוא הולך שוב לאותו חובש שיקור, לאותו מקסים, שאגב, דווקא הפעם הוא מתייחס אליו מאוד יפה, ומנסה ומשתדל עבורו, נותן לו אבקות ומשחות, אבל שניהם מבינים שגם הוא חלה במחלה שהוא כנראה לא יצא ממנה. ואז אנחנו רואים שאת היום הרביעי, היום האחרון, יעקב מעביר באיזה סוג של השלמה עם המוות, והכינור מקל על כאבו. זה הדבר שהוא עושה כמעט כל היום. מנגן בכינור. תוך כדי שהוא עושה חשבון נפש עם עצמו. ואז הוא פוגש, שנייה אני בודקת, אוקיי, ואז הוא פוגש שוב ברוטשילד, רוטשילד שיום קודם הוא התנפל עליו, הוא נכנס, רוטשילד בא לקרוא לו שוב, כי שחקס, מנהל התזמורת, ממש מאיץ בו, שישכנע את רוטשילד, את ברונזה לבוא לנגן בתזמורת, כי יש איזושהי חתונה גדולה של איש עשיר שרוצה הרכב מלא, ורוטשילד, כן, אין לו ברירה אלא לבוא לנסות שוב את מזלו, אולי הוא יקשיב לו, והפעם, אחרי השינוי, אחרי חשבון הנפש, אחרי היום שבו הוא התבשל בכל התובנות שהיו לו בחיים, הוא בעצם פונה לרוטשילד אחרת. כן, רוטשילד נכנס מפוחד דרך השער אל החצר, וכשברונזה קולט אותו, הוא פונה אליו בחיבה ומדבר אליו בנעימות, וזה יותר מהכל מבטא את השינוי שהתחולל בו. בעצם, אחרי מה שקרה ליעקב, אחרי השלב שבו הוא עושה חשבון נפש בעקבות מותה של מרפא, ושהוא יושב על שפת הנהר וקולט שבעצם הוא הפסיד את החיים שלו, הוא המון דברים שהוא יכול היה לעשות, הוא לא עשה, הוא מגיע לנקודת השיא, כן? ממש בחלק האחרון, ממש בשעות האחרונות של חייו, הוא מגיע לנקודת השיא, הסיפור מגיע לנקודת השיא, כשהכומר מגיע לעשות לו וידוי ושואל אותו אם יש לו משהו להתוודות עליו, ואז הוא אומר, שואלים אותו מה אתה רוצה, אתה רוצה להגיד משהו לפני מותך, לפני שאתה עוצם את העיניים שלך לנצח, אז הוא אומר, את הכינור תנו לרוטשילד. בעצם יעקב, שהדבר היחיד שכאב לו שהוא יעזוב, הוא ישאיר יתום בעולם, כן? יעקב דואג לכינור היתום, הוא בעצם מוריש אותו לסנו נפשו שהיה לרוטשילד. כי יעקב עבר שינוי עמוק מחשבונות כלכליים לחשבונות נפש. ועכשיו, אחרי שיעקב מת
ורוטשילד מנגן בכינור שלו, שואלים אנשי, אני קוראת, ועכשיו שואלים כל אנשי העיר, מניין לו לרוטשילד כינור טוב כזה? ממתרי כינורו, ממשכים צלילי צער, בשבטו, בפתח ביתו, יוצא מתחת ידיו משהו עגום ומלא יגון רב כל כך, שכל שומעיו בוכים. וכל כך נתחבב השיר החדש הזה על בני העיר, שבלי הרף מזמינים הסוחרים והפקידים את רוטשילד ומכריחים אותו שינגן לפניהם כ-10 פעמים ויותר. אז בעצם הסיום הזה, ההתרה הזאת שהוא מוריש את הכינור לרוטשילד, זה התיקון שיעקב זוכה לו אחרי מותו. כן? הוא מוריש את הכינור לרוטשילד, הכינור של יעקב מפיק צלילים מרגשים בנגינת בעליו החדשים, בנגינתו הוא מעביר לעולם את הפנימיות של ברונז. אבל אנחנו נסיים את החלק הזה בשאלה שאיתה נתחיל את החלק הבא שלנו, את השיעור הבא שלנו. איזה מאפיינים היו לכם הכי בולטים בדמותו של יעקב לפני השינוי ואחרי השינוי? תודה ולהתראות.